יש פה צירוף נסיבות מאוד מעניין שדווקא אני כאן היום, כי אני עובד על ספר קומיקס חדש שאני מספר על חיי בארץ, לא דור שני אלא חיי בארץ, ואני בפרק שאני בבחינות כניסה בבצלאל כרגע. ואני זוכר את זה ממש בבירור, את החדר, ועדה שלישית. שכחתי להגיד שהיית בוחן שלי כבר. אה, כן? אז זה אני לא זוכר. אוקיי. בוועדה שלישית, ואמרו לי, טוב, תשכנע אותנו שאנחנו צריכים לקבל. ואמרתי, אני לא אשם שאני מוכשר, אבל אני עכשיו רוצה להתחיל ללמוד. וקיבלו אותי בטעות. טוב, אז תודה עדי על המילים החמות, האישיות. הכנתי לכם מצגת שקראתי לה האדם שבחיה, אבל אפשר גם לקרוא לה החיה שבאדם, כי בעצם מאז שחר האנושות יש יחסי גומלין מאוד מעניינים בין האדם לחיה, כי באמת מעשה היצירה שקשור לאקדמיה שלנו, הראשון של האדם זה ציורי קיר, ובציורי קיר, במערות הראשונים, היו חיות. והרי כל מי שצייר שם על הקירות היה מתקבל בבצלאל בלי בחינות כניסה. תראו איזה כישרון. ואנחנו, לנו יש יחס מאוד מיוחד לחיות גם בשפת הדיבור. אומרים על בן אדם שהוא מתנהג כמו כלב, או על בן אדם שהוא מתבהל, אוקיי? וזה לא עושה כבוד לחיות. המצרים, גם הם, בהירוגליפים, בכתב החרטומים שהם פיתחו, היו, ואתם יכולים לראות, חיות שכמובן היה להם גם משמעות מילולית. מעניין איך פיתחו במצרית עתיקה את המילה אגור. או את המילה ברווז. זה, המפענחים עוד לא הצליחו. גם ביוון העתיקה, גם ברומא העתיקה, בציורים, בפסלים, האדם, אדם חיה, איש מכונף, חצי סוס, חצי אדם, קנטור, כן? גם במשלי החיות שהתפתחו, שזה גם בעת העתיקה, משלי אזופס וגם משלי לפונטן, ברוסיה משלי קרילוב, כל המשלים שבהם האדם משול לחיה, או החיה משולה לאדם. אתם רואים פה המשל, הסיפור שגדלתי עליו כילד, ואני מכיר את זה בעל פה עד היום, לסיגל אל הפורמי, אני אדקלם אחר כך אם יהיה זמן עודף. אז אתם רואים שפה עד היום, בתודעה של האנשים, הנמלה היא חיה חרוצה, והצרצר חיה עצלה. ואני לא בטוח שזה נכון אגב, אבל ככה זה חדר, או העורב והשועל. אתם יודעים, המוסר הסכל של העורב והשועל, איך שלא תנתח את המשל הזה, תמיד הגבינה מפסידה. אוקיי, עכשיו, אני מגיע ישר לנושא שבחרתי לדבר עליו, שזה איך הדבר הזה בא לי לביטוי בקריקטורות. מאז תולדות הקריקטורה, מאז פחות או יותר סוף המאה ה-18, אמצע המאה ה-18, התחילו לצייר קריקטורות. קריקטורה מפורסמת היא קריקטורה שהיא רלוונטית גם היום. המתנגדים של דרווין, אבי חוק האבולוציה, הראו אותו כקוף. הראו אותו כקוף, והיום יש בבתי ספר, כולל בארצות הברית, הדמוקרטיה הגדולה, בתי ספר שבהם מתכחשים לחוקי האבולוציה. זה לא רק חוגים חשוכים, לא משנה מאיפה. אז אני במקום הקוף הייתי נפגע. אני חושב שכך צריך לראות את זה. וזו קריקטורה, עכשיו אני הולך להראות הרבה קריקטורות שלי, שאני לא בטוח שאתם מכירים. אז כאשר חגגו כך וכך שנים לכתיבה או להופעה של הספר של דרווין, ציירתי אותו עם הספר שזה מקור ה-species, איך לומר את זה בעברית? המינים, אוקיי? ודרווין יושב על ערימה של שלושה ספרי דת, כן? שזה התנ״ך, הקוראן והברית החדשה, כן? והוא יושב עליהם ומעמיד את הספר שלו כדבר שאומר לי יש ראייה קצת אחרת, וזה היה מהפכני. עבודה שעשיתי ממש לא מזמן, בשמיני למרץ היה יום האישה הבינלאומית, יש פה הרבה נשים בבצלאל, אז לפי ציור האבולוציה, הקוף הראשון אומר בשמיני במרץ, השמיני במרץ הוא יום האישה הבינלאומי, והאישה היא עתידו של הגבר, אומרת האישה שהולכת עם האייפוד שלה, האייפד שלה ברחוב. השתמשו בקריקטורה של חיות, הפכו בקריקטורות האנטישמיות שפורסמו
לפני מלחמת העולם השנייה. פורסמו הרבה לפני מלחמת העולם השנייה. בגרמניה וגם בעוד מדינות הפכו יהודים לחיות בקריקטורות כדי לעשות דה-הומניזציה, כדי לקחת מהם את החלק, את הצד האנושי שלהם, כדי להפוך אותם בעצם לחיה בעיני המתבונן. בהרבה מקרים יהודים צוירו, וזה מעיתון דר שטירמר, עיתון מאוד מפורסם, אנטישמי גרמני, יהודי כעכביש, עוד קריקטורה מפורסמת, עכביש שבעצם רוצה להשתלט על העולם, הוא משתלט על העולם. אמיל זולה, אחד מגדולי הסופרים הצרפתים, כאשר הוא יצא נגד פסק הדין של משפט דרייפוס בצרפת, צויר בעיתונות האנטישמית כמו חזיר. ציירו אותו כחזיר, צובע את צרפת בצועה. פה כתוב צועה בינלאומי. כן? תראו איך הופכים בן אדם לחזיר, ולמי שאו ביהדות או באסלאם רואה בחזיר חיה לא כשרה, או שהיא לא חלל, או היא לא כשרה, אז לצייר אדם כחזיר זה דבר שיש לו עוצמה חזקה מאוד. גם בימים שלנו, בתקופתו של שרון, אבל גם לפני וגם אחרי, בקריקטורות מסוימות, זה קריקטוריסט שאני מכיר, הוא ירדני, קוראים לו אמד חג'אג', הוא חותם מחג'וב, זה השם של הגיבור שאותו הוא מצייר, מדי פעם גם מצייר את מנהיגנו כנחשים, לומר על אדם שהוא נחש, זה לא מחמאה גדולה. היה כנס קריקטורות במשכנות שאמנים ב-2005, שהייתי המנהל האמנותי שלו, והדימוי שהכנתי לכנס היה פורטרט עצמי. למה פורטרט עצמי? כי אני גם ירושלמי, והאריה הוא הסמל של העיר, וגם נולדתי באוגוסט, אז אני גם מזל אריה. וככה אני רואה את עצמי כשאני אפרוש מבצלאל, מצייר עוברי אורח ב$10 ברחוב. כן? זה עתיד הוורוד שאני מתאר לעצמי. בתקופתו של טדי קולק, זה כבר היה סוף הכהונה שלו, הייתה כתבה גדולה עליו שהכותרת הייתה עייפות החומר בידיעות אחרונות, התבקשתי לאייר את זה ולקחתי את הפסל של בניין ג'נרלי והפכתי אותו לטדי קולק עייף, אבל אני גם עשיתי מתנה לשמעון פרס כאשר הוא נבחר לנשיאות, הוא גם מזל אריה אגב, כן? הוא נולד שבוע לפניי, זאת אומרת, כמה שנים לפני, כן? צריך להגיד, להוסיף זל, אוקיי? וכשהוא נפטר כמחווה, כי אהבתי מאוד את האיש, ופגשתי אותו כמה פעמים, ציירתי אותו כיונת שלום, ועל הפודסט שעליו הוא עומד, יש משפט אמרת שפר שלו, שהתרגום שלה לעברית זה תהליך השלום, זה כמו ליל כלולות בשדה מוקשים, וזה תיאור מאוד ציורי ומאוד מדויק. אני לא יודע אם ניסיתם, אבל לא כדאי. לא מזמן היה בסוכות צעדת התקווה של נשים עושות שלום, הם ביקשו שאני אצייר דימוי, זה הדימוי שציירתי, ציירתי את היונה, היונה זה נושא שחוזר בהמון קריקטורות בכל העולם, גדולה, קצת עצובה, וחקים, כולל עודה, וכמובן את השאר אתם מזהים, מחזיקים את עלי הזית הזה, אבל לדעתי אנחנו לא יודעים לאן זה הולך. הנה קריקטורות מעמיתים שלי בעולם, הקריקטורה הזו תתפלאו עם מעמית איראני שלי. קוראים לו רמזני, קיאנוש רמזני, והוא גלה מאיראן לפני 6 שנים, הוא עובד היום בצרפת, וזה תיאור של יונת השלום כיונה מתה, מסומנת בגיר לבן כמו בזירת רצח, עם כתמי דם, והענף הזית במקור מונח שם. קריקטורה שעשיתי, אתם רואים, זה 2011, אבל היא נכונה גם היום. זה ביבי ומחמוד עבאס עושים על האש, עושים מנגל, כל אחד מנופף עם הדגל שלו, כן? וזה מה שנשאר מיונת השלום, כן? שכמובן עולה השמיים כעשן. עמית שלי מרמאללה, שנפטר לפני 2 לצערי, בהא בוכרי, שצייר בעיתון על הים, היה מקורב לערפאת, צייר קריקטורות נגד החמאס, מאוד אמיץ, מת מסרטן, היה חבר יחד איתי ועם עוד 145 קריקטוריסטים בארגון שקרוי קריקטוריסטים למען שלום. אז הוא לא מעט פעמים, כשהוא רצה לעשות קריקטורות נגד ישראל, היה מתון
דברים שהוא צייר, הוא לא עשה דברים אנטישמיים או קיצוניים, וצייר את יונת השלום כקורבן שצריכה ללכת עם שכפ"ץ וקסדה, יש לה פלסטר על הכנף ויורים עליה מכל מיני כיוונים, ותמיד מה שאהבתי אצלו זה שהוא לא כיוון את זה רק לישראל. אפשר לפרשן את הקריקטורה שלו כיונה שהיא מאוימת מכל הצדדים, וזה לא אצבע שמאשימה את ישראל באחריות בלעדית לסכסוך. קריקטורה של טיונין, קריקטוריסט רוסי, שהשתמשתי בתערוכה שהייתה במוזיאון הקריקטורה בחולון, שעצרתי עבור ארגון הורים שכולים, מראה בעצם שתי אויבים שכל אחד נשאר לו כנף אחד, ורק אם הם מתחברים הם יוכלו לעוף. ולדעתי זה מדבר עלינו. או עמית פלסטיני, כמעט אמרתי, יפני שלי, נוריו ימנוי, שחי בהירוסאקי בצפון יפן, שצייר את יונת השלום, מטילה ביצת זהב, אבל החייל כדי לתפוס את הביצע חייב לנטוש את הנשק. אוקיי, יש משהו נאיבי, אבל נחמד, ונוריו, זה השם שלו, כל פעם שהוא מופיע בארץ דוברת ספרדית, כולם צוחקים, כי נוריו זה לא צוחק בספרדית. אף אחד לא רואה טלנובלות פה? אוקיי, טוב, קריקטורה שציירתי כאשר יוסף זי מלאלה, התלמידה האפגנית שכמעט נרצחה, נורתה בראש על ידי הטליבן, כשהמועמדות שלה עלתה לפרס נובל, ציירתי אותה עם חייל צעצוע ועם מטיל הצל של יונת שלום. היא לא קיבלה את הפרס באותה שנה, שנה לאחר מכן היא כן קיבלה, ופרסמתי בשנית את הקריקטורה תחת הכותרת אמרתי לכם. קריקטורות יש הרבה בעולם, בעולם בדרום אמריקה ומרכז אמריקה יש את הקריקטוריסטים בעיניי הטובים ביותר בעולם, אבל העבודה שלהם פחות מוכרת בעולם המערבי, כי הם לא דוברי אנגלית. הוא מצייר קריקטורה נפלאה שמדברת, היא קריקטורה שהיא נגד מלחמות, אבל רואים פה חייל שעושה צל עם היד, ובאצבעות הוא מחזיק חוט תיל, חלק של גדר תיל, והצל המוטל זה יונת שלום עם עלה של זית, שזה מה שנקרא wishful thinking בסינית. שר לעיתון יהודי בבלגיה שציירתי לפני חודשיים על מה קרה לשמאל הישראלי, אז זה מאייר את הכתבה, וזה לקוח מאותה קריקטורה, אותו דימוי מאוד מפורסם של שלושת הקופים, שאחד לא רואה, השני לא שומע והשלישי לא מדבר, שזה שלושה דברים שאסור לנו לעשות. עוד קריקטוריסט איראני שקוראים לו מנה נייסטני, שגם הוא ברח, ממש ברח, נמלט על נפשו מאיראן לפני כמה שנים, וגם הוא קיבל למעשה מקלט בצרפת, קריקטורה מאוד יפה שהוא מצייר, הנה אזרח תמים, כמובן שבעיניו זה איראני, אבל זה יכול להיות כל אזרח, שהולך אחרי הצעדים שהוא רואה, של מה שהוא מדמיין שהיא יונת השלום, ובעצם זה השלטון, זה הצבא שעובד עליו, שעושה סימנים כאלה כדי להטעות אותו. והעוצמה של העבודות של האיראנים, שאצלם במדינה של עצמם לא יכולים לבקר את השלטון, זה שהם עושים דברים שהם אוניברסליים באמת. כל אחד יכול להזדהות עם מה שהם עושים. זה קריקטורה שהקריקטוריסט שייסד את הארגון שאני שייך אליו, קריקטוריסטים למען שלום, פלנטו, הקריקטוריסט של עיתון למונד כבר 43 שנים. זה ציור שהוא עשה והכתים עליו את ערפאת ואת שמעון פרס, של יונת שלום, שמחזיקה דגל של שתי המדינות, שבמרכז המגן דוד יש גם לב. וזה כשהוא ביקר אותו ברמאללה ב-2004, וערפאת צייר לו את הסמל שהתנוסס על המטבע האזורי שיהיה במזרח התיכון החדש. עוד לא הגענו לשם, אבל כשזה יהיה, השטר הזה יעוצב בבצלאל. וזה הסמל של הארגון, קריקטוריסטים למען שלום, זה פשוט יונה שבמקום כנף יש לה יד שמחזיקה עיפרון ואיתו היא יכולה לעשות פלאים. קריקטורה שעשיתי לפני שנים אחדות, הכל מתוארך, זה היה בספטמבר 2013, אני כבר לא זוכר מה היה האירוע, אבל נדמה לי שזה היה 20 שנה להסכם אוסלו.
ובדיוק באותה עת, האוניית התענוגות קוסטה קונקורדיה שטבעה מול חופי איטליה, בדיוק הייתה, היה מבצע חילוץ עם מנופים כדי להעמיד אותה שוב על בטנה, ופשוט ניצלתי שהדימוי הזה מסתובב ברשת וכולם עדים לניסיון של החילוץ כדי לצייר את היונה בתור האונייה הטבועה, ובעצם רואים שיש פה אוסלו ויש קמפ דייוויד ואנפוליס ומפת הדרכים. אני חושב שאני מנסה בחן ובהומור לומר מהי דעתי על מה שקורה כאן. קריקטורה נפלאה של דודו גבע, שיונת השלום שלו היא הברווז שלו, אבל הברווז מחזיק את עלי הזית, אבל בעצם זה כנראה בזיליקום, הלכו לבשל אותו, והוא נמלט על נפשו בתוך הסיר, והאונייה ממשיכה בסערה, ואני מאוד מאוד אוהב את העבודה של דודו גבע, את ההומור, את האירוניה, עוד יונת השלום, הברווז שלו, כולם הולכים במעצה למשחטה, והם אומרים, אנא תאמרי לדרכי האחרונה, כן? הם שרים לפני שהופכים אותם לשניצל. כאשר היה הרצח בשארלי אבדו, המגזין הסאטירי הצרפתי, איגוד הקריקטוריסטים הישראלים, שאני שייך אליו כמובן, גם עמדתי בראשו כמה שנים, ורוב הקריקטוריסטים הפעילים בו הם בוגרנו, שזה באמת גם כבוד גדול, אמרנו, אנחנו נעשה שער כאילו יש שארלי אבדו בארץ. זאת אומרת, מה היינו מציירים אילו היה לנו עיתון סאטירי שבו מותר ללכת רחוק בקריקטורות. גיא מורד, בוגר של המחלקה שלנו, זאת אומרת, שלנו זה תקשורת חזותית, צייר את היונה משופדת, ותראו איפה השיפוד נכנס, כן? זה בוודאי כואב ולא נעים. בוגר יותר טרי שלנו, שהוא יותר חצוף, כי הוא יותר צעיר, בשם ולדיק סנדלר, עשה את הפתח, משחיל את יונת השלום, כן? זאת מילה מדויקת, כאשר חייל משחיל את הפתח והחמאס בא להשחיל את צהל, אוקיי? וזה מצב, זאת אומרת, זה קריקטורה, אני שומע קצת צחוקים, אני רואה חיוכים על הפנים, אבל העיתונות הישראלית היום אין לה את האומץ לפרסם קריקטורות כאלה. זאת אומרת, אנחנו יודעים, אנחנו זה העמיתים שלי, שיש דברים שלא יהיו מקובלים, שאולי יפגעו באנשים, או שיגידו לנו זה לא, או לא בבית ספרנו, ואנחנו לא עושים אותם. והקריקטורה שאני עשיתי, היה ביבי בתור לוחם דאש, הולך לשחוט את יונת השלום, וכדי שלא יבואו אליי בטענה שאני טוען שביבי הוא דאש, כי אני לא חושב שביבי הוא דאש, אז אני שמתי פה תווית שזה פלסטיק מתוצרת סין. הוא לא באמת הולך לשחוט אותה, אבל הוא היה רוצה. וזאת דעתי, ואני חושף אותה, ואפשר להתווכח איתי, אבל לא עכשיו, בבקשה. כאשר אחרי הרצח, העיתון שארלי אבדו יצא עם העיתון החדש, מה שנקרא גיליון הניצולים, אחד הקריקטוריסטים שלא נכח בישיבה ולא נרצח, כי אשתו חגגה לו יום הולדת והוא איחר באותו בוקר, צייר את השער הזה, שיש פה כלב, אתם יודעים, כלב מביא עיתון, זה קריקטורות ישנות ככה, זה החלום הרטוב של הרבה מאוד גברים, שהאישה תביא קפה והכלב את העיתון, זה העושר העילאי, כן? אז הוא מצייר את הכלב בורח, כאשר אחריו רצים סרקוזי, מרין לפן, שהיא בראש המפלגה הימנית הקיצונית של צרפת, שהיא קרובה מאוד לנשיאות, בעוד שלושה שבועות יש בחירות, הטרור, האפיפיור, אנשי האון, הוא מחזיק שטר של יורו, וכל השאר. ואמרתי, אני אעשה שער כאילו יש שארלי אבדו בעברית, וקראתי לזה ביבי אבדו, ויש פה את ביבי בורח עם ישראל היום, ויש פה צדק חברתי, מכתב פיטורים, שרה עם בקבוקי הפלסטיק, זה היה של אז, הבחירות, אלה האון שמקבלים תספורות, אובמה, בנט, רוחני, ורחוק רחוק מאחור הטרור. זאת אומרת, הטרור שלו זה הרבה יותר מה שיש בקדמת האיום, מאשר מה שיש מאחורי האיום. הוא לא הפך לאיבוד? וקראתי לזה הישורת האחרונה, סימן שאלה. אני טעיתי, עוד רץ, לא מזמן. שרת התרבות אימה לסגור את הגלריה ברבור בירושלים ומיד הגבתי
וציירתי את מרתף האינקוויזיציה, שהשרה מענה ברבור, והיא אומרת לו, יש בידי כל האמצעים לסתום לך את הפה, היא הברבור ארור, היא אומרת, אשמור על זכות האישתיקה. אוקיי? אז שוב, בקריקטורה, בניגוד להרבה תחומים אחרים, אתה מאוד חשוף מבחינת הדעות, מבחינת העמדה, אבל אם אתה עושה את זה בצורה מחויכת ובחן ובלי שנאה, אני לא שונא אף אחד, יש לי אהבת אדם מאוד עמוקה, אז גם מתנגדיים מוכנים לחייך, גם אם הם לא מסכימים איתי. עוד חיה שבאה הרבה מאוד בקריקטורות זה פילים, וצחוק הגורל הוא שזה גם הסמל של המפלגה הרפובליקנית, וזה גם לא גליק גדול להיות דמוקרט כי זה חמור, אז הנה ציירתי כשהבוש, הדור השלישי של בוש, הגיש את המועמדות שלו וכמובן נפל בדרך, ציירתי אותו על הפיל שעל הראש שלו ג'ורג' בוש הבן, ומושך אותו ברצועה ג'ורג' בוש האב, וכמובן שהם הלכו בקיר, וזה כשאובמה ניצח בבחירות, ציירתי אותו כמו צייד פילים. אגב, אני מתנגד לצייד פילים, כן? זה רק קריקטורה, וזה היה החמור הדמוקרטי במפה שהצטיירה בבחירות האחרונות, ומכיוון שהוואי זה בים, עשיתי את זה פה והמבין יבין, אוקיי? זה כשאובמה הודיע על החיסול של בן לאדן, ציירתי אותו קורט ראש של חיה מפלצתית, בתנוחת ניצחון, על המגן יש לו את 9-11, בקצה עוד עומדים, או לפחות הצל של הטווינס בניו יורק, הראש פה קרות בשלולית דם, אבל יש עוד ראשים וזה גם מצמיח, זה כמו לטעות, אתה מוציא את הזנב, אתה חוזר כעבור כמה ימים, יש זנב חדש. 2012, ציירתי על מלחמת האזרחים, אני כבר לא יודע בדיוק איך לקרוא למה שקורה בסוריה, וציירתי את אסד עם לוח צייד, בדרך כלל בבית של ציידים זה ראש של עיל או ראש של חזיר בר או ראש של חיה אחרת, של צבי, פה זה ראשים של העיתונאים שבעצם נהרגו, נרצחו, סלש, במלחמה הזו שטרם הסתיימה. כשהיה צוק איתן, אני ציירתי את צהל כפיל בחנות חרסינה בעזה. כתוב עזה פורצלן, מיד נשוב, וזה צהל. התנגדתי למדיניות הממשלה, ונמאס לי לצייר את ביבי, אז ציירתי פיל. בבחירות ציירתי את המועמדים לקואליציה. עוד לא היו בחירות, עוד לא היו תוצאות, אבל העיתונות וכל הפרשנים הפוליטיים דיברו על קואליציה עתידית. הביג פייב זה החיות העל של הסבנה באפריקה. הייתי באפריקה וזה טיול לפני שנים רבות, הבאתי טישורט עם הפיל, עם הקרנף, עם השור, עם הצ'יטה ועם האריה, ואמרתי, תיארתי לי שזה בעצם האנשים שהולכים להיות בקואליציה, שתהיה לנו קואליציה ימין-ימין. לא הייתי רחוק מהמציאות, אני פשוט רק קראתי עיתונים, לא המצאתי פה שום דבר. אבל זה מעניין שגם כשאתה הופך אדם לחיה, הוא ממשיך להיות הוא עצמו. זאת אומרת, אני בחרתי מי אני מצייר כמי, כי חשבתי שבנט כקרנב זה הכי דומה, וגם ליברמן כשור וביבי כפיל. לא יודע, היה לי כזה מין תחושה. איך קריקטורה נוצרת? כאשר אובמה הודיע שארצות הברית תיכנס למלחמה נגד סוריה, דבר שארצות הברית לא עשתה, הייתה ביקורת עליו שהוא נורא איטי בתגובה, שהוא בעצם רק אומר והוא לא ממש מתכוון. הרעיון שהיה לי, הדימוי שהיה לי, היה אובמה רחוב, לבוש כאביר ימי ביניים, רחוב על צו, ואומר כאילו אחריי. אז הסקיצה הזו, עשיתי אותה בעיפרון, לקחתי דש מהמדפסת A4 80 גרם, עם עיפרון פשוט של קלמר של כיתה א', כשראיתי שזה עומד יפה, שזה ברור, שזה מובן, ציירתי את זה בשחור, בדיו שחור עם מכחול, וצבעתי את זה בפוטושופ, ככה מצטיירת קריקטורה. אתה צריך לחשוב על הרעיון, לחפש קיצה שתבסס את הרעיון, תתן לזה את העוצמה, ולבצע, בעצם ליצור את העבודה המוגמרת
וזה מה שאני עושה, לא כל יום, אבל כמעט. או כשהיה בעיית הסאב-פריים בארצות הברית, והרבה מאוד אנשים שהיו להם הלוואות על בתים ועל מכוניות, נפלו עם הבנקים, אז ציירתי את כל הלווים האלה כצבים שעומדים על הגב, שהגב של אחד זה אוטו, 4x4, והגב של השני זה הבית שהוא בנה, לא משנה איפה. בעיות הריגול הבינלאומי, איך לדבר על המוסד הקגב, ה-NSA וה-M16, אלא עם כלבים שעושים את מה שכלבים יודעים לעשות. שוב, בצוק איתן, כולנו היינו בחרדות. והייתי בחרדה כפולה מכיוון שהתחילו להפגיז את תל אביב, ויש לי שתי נכדות בתל אביב, הייתי מאוד חרד. והחלטתי שאני צריך לעשות משהו כדי להפיג את המתח הזה. אז ציירתי את השדרה, השדרות בן גוריון, הן גרות ממש בשדרות בן גוריון. יש את האזעקה ויש את השלט, כמובן, שאסור לחרבן, כן? אבל אני לא יודע אם כלבים קוראים את שפת האייקונים, אבל התל אביבים מסתובבים מסקית ניילון ביד, אתה ישר מבין. כתוב, נו, תעשה את זה זריז, יש לנו עוד 30 שניות כדי להגיע למקלט. והכלב עונה זה בדיוק הגורם לעצירות שלי, כן? אז בסוף המלחמה, אמרתי שכשיהיה שלום, עם כל הסיפור של המנהרות, נזמין את החמאס לחפור לנו את הרכבת הקלה בתל אביב. אז לכן אני ציירתי שני חמאסניקים בתור חפר פרות, ואומר, מה תעשה בשש אחרי המלחמה? זה משחק מילים, נדמה לי, על חנוך לוין. קבלן ביצוע בחפירות הרכבת התחתית של תל אביב, אני בעד. או, זה היה ב-2014, ביבי שאומר לבנט ארצה, אני בדיוק בשבוע שעבר בחוג לקריקטורה, הראיתי את הקריקטורה הזו לסטודנטים בהקשר אחר, והסברתי שלפעמים יש ביטויים, אפילו מילים בודדות שאי אפשר לתרגם. הקריקטורה הזו עובדת והיא דו משמעית רק בעברית. כי ארצה זה לשבת, וארצה זה חזרה לארץ. אם אני טוען, התנחלויות הן לא בארץ, אז אני אומר את זה בתוך הקריקטורה, ושוב, אתם לא חייבים להסכים, אבל אתם חייבים לחייך. אני רוצה לבדוק, יש חיובים. אוקיי. טוב, לא מזמן, היו בחירות, ושוב, אני אוהב לערב ציפורים, ולא רק יונת ויזה. One state for two people, אוקיי? כשחריר, בלבנון היה ניסיון רצח עליו, את אביו רצחו, היה ניסיון, ציירתי את נסראללה ואת בשאר אל-אסד בתור הנבלות שיוכלו את הגופה, כן, הרי הציפורים האלה הם לא ציפורי טרף, הם אוכלי נבלות. וזה קריקטורה ישנה, 2007, זה 10 שנים, בוש ומחמוד עבאס, כשמעל בוש יש את הנשר האמריקאי ומאחורי הבאס יש את היונה, יונת השלום. אי אפשר היה לתרגם את הקריקטורה הזו למשל לעברית, כי הוא אומר לאיזה בנק להעביר לך את התמיכה האמריקאית, ואומר מחמוד עבאס, ווסט בנק, שזה השטחים, כן? אז לפעמים קשה גם לתרגם משפה אחרת לעברית. או זה המאמצים של ג'ון קרי לנסות להזיז פה את התהליך בארץ. הוא אומר, הן גאות, הן מעלות גרה, אבל הן לא נותנות חלב, אוקיי? זה מה שהוא אומר על שתי הפרות. וכמובן שעל ביבי הקטן זה המפה של ישראל, ועל מחמוד עבאס זה יהודה ושומרון, ואז וכמובן קצת צהריים זבובים בשדות, שיהיה מעניין. יש גם טרור במקומות אחרים, זה היה באפריקה, זה בוקו חרם ואקני, שעשו הרבה מאוד פעולות טרור, וגם הנשר פה חוזר. כאשר נשבע טראמפ, התבקשתי על ידי רשת CNN לעשות קריקטורה שהם יעלו לאתר שלהם, וציירתי את טראמפ, אומר, From now on, America, c'est moi. אוקיי? זה מין, יש פה מטבע לשון על לואי ה-18 שאמר שהמדינה זה הוא, ובסוף ערפו לו את הראש. היה לי קטע מאוד מעניין.
CNN ביקש ממני בליל הבחירות בארצות הברית להיות מוכן עם קריקטורה. הם פנו לעשרה קריקטוריסטים סביב העולם, לקריקטוריסטים לא אמריקאים, כדי לראות איך אנחנו רואים את תוצאות הבחירות מבחוץ. ואני הקשבתי לחדשות ונשארתי ער, והייתי צריך ללמד למחרת. הבחירות היו בשלישי בלילה ובעשר בבוקר היה לי שיעור. אז כשהלכתי לישון בשתיים וחצי לכמה שעות, אמרתי, טוב, אני אכין את הקריקטורה של מחר בבוקר. והכנתי את זה שיש פה רודאו, שהילרי קלינטון רוכבת על טראמפ, והוא כועס והיא מחייכת. לא האמנתי למה שאשתי אמרה. אשתי אמרה לי, טראמפ ינצח. אמרתי לה, את לא יודעת, אני שומע פרשנים, מה את בכלל, פרשנית פוליטית? את רק אשתי. אוקיי. בסופו של דבר, אני קם בבוקר, ואני רואה שטעיתי. אז אני מהר מאוד, מהפרצופים שציירתי בלילה, יצרתי פרצופים חדשים, והלבשתי אותם על הקריקטורה. אז לפחות, ידעתי שברודאו, הרוכב יכול להיות מופל, או יכול שלא, וכמובן, זה לא שאני כל כך אוהב לצייר צועה בקריקטורות, אבל פה השארתי בכל זאת צועה של ה-FBI, כי בעצם הם הודיעו על פתיחה מחודשת, כן, של כל המיילים של הילרי, היה לזה תפקיד בתבוסה שלה, אבל כנראה שזה לא הדבר היחידי. קריקטורה שזיכתה אותי בפרס בתחרות בינלאומי שהייתה בנורווגיה על זכויות הנשים, אמי אותה בעברית, ציירתי, זו הייתה תקופה שבחדשות היו הרבה מאוד סיפורים על אונס קבוצתי בהודו של נשים. פשוט ציירתי אישה הודית שאומרת לפרה, למה את קדושה ואני לא. אוקיי? לדבר על החיבור הגלובלי, אין דבר יותר נכון מלעשות פינגווין מול דוב פולארי, והפינגווין אומר לדוב, מצטער, אין יותר קרח ויש לו בקבוקי וויסקי, כן, על ידו. קריקטורה שהגיעה אליי ב-30 לשלישי, ממש לפני שבוע, מעמית שלי, ממיאמי הראלד, וזה על אותו דבר, זה בעצם טראמפ לא חותם ולא ממשיך את ההתחייבות של אובמה על ההתנגדות או הפעולות שאובמה התחייב עליהם נגד החימום הגלובלי, והנה פה שני דובים, וכתוב שטראמפ מבטל את החוקים שנחקקו נגד החימום הגלובלי, והוא משתמש, השני, בסיסמת הבחירות שלו, שזה Make America Great Again, ואומר Make Icebergs Great Again, שיחזרו האייסברגים. קריקטורה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את הסיפור הזה, אבל היה ב-2015 ביקור של סטודנטים של ספי הנדלר, שמלמד אומנות באוניברסיטת תל אביב, במוזיאון הלובר, עם סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב, ישראלים, ומשום מה מנהל הלובר לא רצה לתת להם להיכנס למקום שהם התחייבו לתת להם להיכנס לצורך מחקר. היה על זה כמעט משהו, תקרית דיפלומטית שנפתרה מהר, אבל מכיוון שזה קרה, ומכיוון שאני חושב שזה באמת היה מוגזם, אני פשוט ציירתי את ספי הנדלר מצילום שמצאתי בגוגל, אני לא מכיר אותו באופן אישי, סטודנטים ישראלים על גמל, כי בחול משוכנעים שאנחנו הולכים לבית ספר וחווים על גמל, עדיין. המנהל, שגם מצאתי צילום שלו בגוגל, וספי הנדלר אומר, אבותינו בנו את הפירמידות, וככה אתה מודה לנו, כן? זה הפירמידה של הלובר, סוג של כפל משמעות. קריקטורה שעשיתי בלי לגעת בעיפרון, היה לי תערוכה בנושא הצל באגף הנוער, פשוט לקחתי תחריט של גוסטב דורי, של דון קישוט וסנצ'ו פנסה, לקחתי את הציור הזה, הרישום הנפלא של פיקאסו, על אותו נושא, ובפעולת פוטושופ, יצרתי את זה כשבעצם המשמעות שיש בדבר הזה זה שאפשר לאייר בלי להחזיק עיפרון, רק אם יש לך רעיון טוב והתוכנה המתאימה, ודבר שני, שאני רואה את האומנות המודרנית כצל של האומנות הקלאסית. לא צל חיוור, הוא צל חזק, אבל בכל זאת יש היררכיה, ואתה לא יכול להבין את האומנות המודרנית אם אתה לא מכיר את מאיפה היא באה. קריקטורה, שוב, אני עושה המון קריקטורות על הסכסוך, המון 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 המון, ופשוט נמאס לי לפעמים לצייר את ערפאת ושרון ומחמוד עבאס וביבי,
וחשבתי שכבשה ועז יתאימו לי להגיד את מה שרציתי להגיד, זה שיום אחד הגדר הזו תצטרך ליפול ונצטרך לדבר שלום, נקודה. אחרון חביב היא קריקטורה שעשיתי לארגון קריקטוריסטים למען שלום, שהזמין מכל החברים בעולם לעשות קריקטורה נגד גזענות, ואני ניסיתי לעשות קריקטורה שבהם אני מצייר אדם שחור, אדם לבן, וראיתי שמאוד קשה להעביר את המסר כשאני מצייר את האנשים בני אדם, כי אני יודע שיבואו וימדדו לי את עובי השפתיים של השחור, את אורך האף של הלבן, כדי להצביע עליי שאני או כזה או גזען או אנטישמי או כזה או אחר. ופתאום בא לי התובנה שאם אני משתמש בחיות, החברות הטובות שלי, אז זה יעבוד יפה. לכן גם הזברה אומרת, אני אמא שלי לבנה ואבא שלי שחור, והשני אומר, אני, זה בדיוק ההפך. וזה אומר שכולנו שווים. ובסופו של דבר, הדבר המרגש ביותר שקרה לי, הקריקטורה הזו תרגמה לעשרות שפות, ונתתי אותה לקרטוניסטים למען שלום. לא, לא, אפילו לא קיבלתי עליה תשלום, זה היה השתתפות התנדבותית. הייתי באטלנטה, בכנס שלהם, והודיעו לנו שיש בתי ספר תיכון שהיו שמחים לקבל שעת קריקטורה, והתנדבתי, כולנו התנדבנו. נשלחתי לבית ספר מאוהב של שחורים ולבנים, של ילדים בני 12-13, ולקראת סוף המפגש היה להם לוח, עם לוח מחיק כזה, ביקשו, תצייר, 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 כי באתי ודיברתי קצת על מה אנחנו עושים, על הסכסוך, על שלום. אז אני שחזרתי להם חי את הקריקטורה הזו, ציירתי את הזברה הראשונה, את השנייה הילדים ישבו בשקט, עשיתי את זה מהר, אבל בסדר, שמתי בלון ריק מעל האחד, בלון ריק מעל השני, כדי לדלל את המתח. בסוף כתבתי את המשפט הזה באנגלית, וכל הילדים צחקו ומחאו כפיים, וילדה אחת הצביעה, ילדה שחורה הצביעה. אמרתי, כן, מה את רוצה להגיד? אומרת, אמא שלי שחורה, אבא שלי לבן, אז אני זברה. ואמרתי לה, היה שווה לחצות את האוקיינוס כדי לשמוע את זה. את צודקת. חג שמח ותודה רבה.